בואי נתחיל בכל זאת, שרת המשפטים, איילת שקד, הימין החדש, שלום, בוקר טוב. ננסה שוב, שרת המשפטים, איילת שקד, הימין החדש, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. אנחנו מדברות כאן יממה וחצי, פחות או יותר אחרי ההכרזה על המפלגה החדשה שלך ושל נפתלי בנט. בואי נתחיל בהתחלה. נפתלי בנט, הוא יהיה מספר אחת על הנייר, אבל בכל זאת דיברתם על רשות משותפת שלך ושלו. למה הוא מספר אחת דווקא ולא את? באמת הקמנו מפלגה עם שני יורים משותפים. גם נפתלי בנט וגם אני, כשהוא דתי ואני חילונית, והמטרה באמת, זאת הייתה המטרה הראשונית שלנו שנכנסנו לפוליטיקה, שהמטרה באמת לאחד ביחד לעבודה משותפת דתיים וחילונים. זה קורה בכל מקום, במקומות העבודה שלנו, אין סיבה שזה גם לא יקרה בצורה טובה כזו בפוליטיקה. השותפות שלנו בהנהגת המפלגה היא, כן, לא שומעים, אה? השותפות שלנו, יש כאן חבר'ה אקטיביסטים שמתנגדים למחירת נשק למדינות אחרות. בשבילכם חדשים מלווים אותנו כמעט בכל כנס, ואני חייבת להגיד שצריך להעריך אותם על הדבקות במחאה שלהם. אני עונה לשאלות של גלית, אין כרגע שאלות מהקהל. כן, אז דיברנו על רשות המפלגה, בכל זאת עשיתם... זה קורה בכל כנס. חברים, אנחנו בדרך כלל מאפשרים הערות ביניים, כי זו הגישה שלנו, אבל אנחנו לא נאפשר לאנשים שרוצים להפריע כאן במהלך הכנס ולא להשמיע את דעתם, אלא בעצם רק להפריע. אז לעצם ההפרעה אנחנו לא נאפשר, ואתם פשוט תוצאו מהאולם. מאבטחים בבקשה להוציא את מי שעובר את קריאות הביניים, ואנחנו נמשיך כדי שנוכל לשמוע את השרה שקד ולכבד אותה כאן על הבמה. תודה רבה, קהל נכבד. יאללה, מאפסים הכל, מתחילים מההתחלה. אז אני אברך אותך שוב, שרת המשפטים, איילת שקד, מהימין החדש, בבוקר טוב וברוכה הבאה. בוקר טוב. את יורית משותפת לצד נפתלי בנט בימין חדש. בכל זאת, על הנייר ברישום הרשמי של המפלגה, הוא מספר אחת. למה דווקא הוא ולא את? ראשית, אנחנו באמת יורים משותפים, וזה גם הרעיון של המפלגה, שהוא דתי, אני חילונית, אז דתיים וחילונים ירכיבו את המפלגה הזאת ביחד בחלוקה שווה, כי זה דבר שאנחנו מאוד מאמינים בו. כשנכנסנו לפוליטיקה ביחד עם הרב רונסקי, זה בעצם הייתה הכוונה שלנו כשנכנסנו לבית היהודי. החלטנו בינינו שהוא יהיה אחד והוא שתיים, כי היום הוא יושב ראש המפלגה, חשבנו שזה טבעי, אבל צריך להגיד שאת כל ההחלטות אנחנו מקבלים ביחד. יש פה בטח בעלי חברות שמכירים, מנכ״ל משותף זה לא תמיד עובד, אבל אני חושבת שבמקרה שלנו אנחנו נעשה מאמצים רבים כדי שזה יעבוד. ובכל זאת בנוף הפוליטי זה די יוצא דופן. עשיתם איזושהי בדיקה, איזשהו סקר כדי לראות מי מביא יותר מנדטים? בסוף זאת המטרה העליונה שלכם. כן. אנחנו עשינו, אני לא נכנסת כרגע לתוצאות הסקרים, אבל אני חושבת שדווקא השיתוף פעולה הזה הוא שיתוף פעולה מוצלח שגם יביא מנדטים. כן, ואת לא חושבת שהיית מביאה יותר מנדטים מבנט? כי את יודעת, יש את האמירה המפורסמת של דוד ביטן מהליכוד, שאמר, אם איילת שקד הייתה מתמודדת אצלנו בליכוד בפריימריז, היא הייתה מגיעה למקום הראשון בלי בעיה. זה שונה בימין החדש? כי אם את אמרתי בבית... אני שוב אומרת, אנחנו יורים משותפים, לוקחים החלטות ביחד.
בכל מקרה אנחנו גם לא חפצים באותם תיקים, ככה שזה לא באמת משנה. אני כידוע רוצה להמשיך להישאר במשרד המשפטים. אריק פינטו אמר קודם ככה במשפט קצר שאנחנו נמצאים באוקיינוס של רגולציה, ובתפקיד שלי במשרד המשפטים, בהתייחס למה שהוא אמר, אני כל הזמן הדפתי אין סוף הצעות רגולטוריות מיותרות, וניסיתי לתקן נזקים שכבר עברו בכנסת. זה דבר שהוא מאוד משמעותי, דרך אגב, לכלכלת ישראל. בכוונה, אנחנו בכנס כלכלי, אז חשוב לי להדגיש את זה. מדינת ישראל נמצאת באינפלציה רגולטורית. הממשלה הזו, הממשלה שלנו ניסתה קצת להוריד את כמות הרגולציה, לא תמיד הצלחנו. צריך לדעת שיש אין סוף הצעות חוק, רובן מיותרות, חקיקת משנה, נוהלים של רגולטורים. אנחנו באמת נלחמנו בזה, ואני מקווה להיות שרת משפטים בקדנציה הבאה ולהמשיך להילחם בזה. כן, והמאבק הזה שלך ברגולציה היא צלע אחת במשולש בכלל שאת מנהלת למען המשילות, ועוד נגיע לזה. אני רוצה רגע לחזור איתך למפלגת הימין החדש. כמה מנדטים תהיו שווים ב-9 באפריל 2019? זה תלוי בכם. זה באמת תלוי בציבור, אי אפשר לדעת. אנחנו יצאנו אל הלא נודע, ואני חושבת שבסוף זה תלוי במה שהציבור, איך שהציבור ירגיש. אנחנו מפלגה עם אופי מאוד ברור, מפלגת ימין, ימין מדיני, ימין כלכלי, עם שילוב של דתיים וחילונים, גם בנט וגם אני, גם באנו מהעולם העסקי. לדעתי זה נורא חשוב בהנהגת מפלגה שפוליטיקאים לא צמחו רק בתוך השדרה הפוליטית, אלא יש להם ניסיון גם בחיים מחוץ לפוליטיקה. ועדיין מחוג הסקרים משתגע, זה יוצא דופן גם בסקרים, וצריך לומר שחוץ משני סקרים שבהם אתם באמת קיבלתם 14 מנדטים, בינתיים אתם עומדים על בין 6-10, אם איני טועה, ברוב הסקרים, ב4 מתוך 6, משהו כזה. זו לא הצלחה מסחררת בינתיים, מקדם ההבטחה, מקדם החדש שאתם באים איתו, לא הצליח לגרוב לאיזשהו מפץ יוצא דופן. לא חשבנו שנקבל 20 מנדטים על הסקר הראשון. 3 חודשים לפני הבחירות הסקרים באמת לא רלוונטיים. הכל יכול להשתנות, תנודת הסקרים יכולה באמת להיות מאוד משמעותית. ולכן אין טעם לעסוק כרגע בסקרים, צריך לעסוק בעבודה. ובכל זאת אני מניחה שבבדיקות שלכם התעכבתם על זה, שהיועץ משה קלוגרף התעכב על זה, לא לאן אתם חותרים? אנחנו חותרים כמה שיותר גבוה, אני לא נכנסת כרגע למספרים. בואי נדבר על השותפות העתידית האפשרית עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. הדגשתם כמה פעמים במסיבת העיתונאים שלכם שאתם בתחושה שאתם לא מצליחים להשפיע עליו יותר בשום פנים ובשום אופן. מה זה אומר לגבי ישיבה עתידית איתו בקואליציה? ראש הממשלה הבאה יהיה בנימין נתניהו, ואנחנו בהחלט שואפים להיות שותפים מרכזיים בממשלה שלו. זה לא סוד שאני רוצה להמשיך להחזיק בתיק המשפטים. אנחנו רוצים להיות שותפים דומיננטיים. ותראי, בממשלות הקודמות השפענו בוודאי בהרבה צמתים, בין אם זה בנט, חוץ ממה שכל אחד מאיתנו עשה במשרד שלו, כן, אני עשיתי אין ספור רפורמות במשרד שלי, ובנט עשה המון דברים במשרד החינוך, וגם כשהוא היה במשרד הכלכלה, השפענו בנקודות דרמטיות. אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אבל בממשלה הקודמת בנט עצר את שחרור המחבלים הישראלים לאבו מאזן, ובאמת מאז לא משחררים יותר מחבלים, סתם כדוגמה. אז ובכל זאת, כמה מנדטים אתם תצטרכו כדי לבוא ולתבוע מראש הממשלה את... מה קרה? תיקים עתידיים. לא, אני לא מדברת על מספר מנדטים, בוודאי השאיפה שלנו זה מספר דו-ספרתי. כן, מספר דו-ספרתי. יש סברה שאומרת שבדרך לראשות הממשלה, ואת לא פסלת את האפשרות שביום מן הימים תתמודדי על התפקיד הזה, תתקני אותי אם אני טועה, צריך לעבור עוד תחנה. את מדברת כל הזמן על משרד המשפטים, אבל יש תיקים ביצועיים בכירים נוספים, תיק הביטחון, תיק האוצר. בהנחה שתיק הביטחון בהקשר שלך לא יהיה על הפרק, את תרצי למשל למלא תפקיד כמו שרת האוצר? משרד האוצר זה משרד שתמיד מאוד עניין אותי.
אני מעריכה שאם השר כחלון יהיה שותף בממשלה הבאה, אז הוא יוצא את התיק הזה, אבל תמיד הכל פתוח. זה בהחלט בעיניי משרד מרתק, אחד המרתקים שיש, והכי חשוב שיש לדעתי. אתם עורכים גם לאפשרות של ישיבה באופוזיציה, או אפילו לאפשרות שלא תעבור פתאום את אחוז החסימה? כן, כשיוצאים ולוקחים, כשנוטלים סיכונים, בוודאי יש גם אפשרויות כאלה, בין אם זה לשבת באופוזיציה, בין אם זה לא לעבור את אחוז החסימה. לוקחים בחשבון את הכל. כן. ועוד שאלה לגבי הימין החדש, לפני שאני עוברת איתך טיפה הלאה. פרשתם בדיוק ביום שפותר אתכם מלהיות שותפים בחובות של הבית היהודי, והבית היהודי היא אחת המפלגות הבודדות, אם לא הבודדה, שעדיין סוחבת אחרי החובות די כבדים, 17 מיליון שקלים, זו הערכה. החברים אנחנו, לא אהבו את זה, הננטשים. אנחנו ירשנו מפלגה עם חוב של כ-35 מיליון שקלים. כשמקימים מפלגה, אז מקימים מפלגה נקייה. אנחנו ירשנו מפלגה באמת מאוד שורשית וותיקה עם חוב, של 34 מיליון שקלים, והצלחנו לצמצם את זה, את החוב, בין 17 ל-20. אני לא זוכרת את המספר המדויק. ככה שעשינו עבודה רצינית, ואני מאוד מקווה שמי שיבוא אחרינו ימשיך בעבודה הזאת. כן. בואי נדבר על תיקי נתניהו, דיון מאוד עירני, האם היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט צריך לפרסם את ההחלטה שלו על החלטת כתבי אישום נגד נתניהו לפני הבחירות או אחריהן, איזשהו ויכוח עקרוני, האם זכות הציבור לדעת לפני שהולך לקלפי להצביע, או שדווקא ההחלטה שלו יכולה לטלטל ולשנות סדרי עולם באופן בוטה מדי לפני הבחירות, מה את חושבת? אני אגיד לך את דעתי, אני חושבת שכחודש, חודשיים לפני הבחירות זה מעשה שלא נכון לעשות, כי זה יכול להשפיע משמעותית על, הבחירות, וזה דבר לא נכון. אם הוא היה מפרסם עכשיו, בשבוע הקרוב, בשבועיים הקרובים, כלומר, זאת אומרת בחודש הקרוב, כי אנחנו בערך שלושה חודשים לפני. אחר כך זה ממש בעיניי לא נכון ולא לא הוגן. ובסוף הוא יעשה מה שהוא חושב לעשות. אני לא יודעת באיזה קצב עבודה, כמה שבועות או כמה זמן הוא צריך כדי להחליט. כן, עד כשרת משפטים, אין לך אינדיקציה אם או מתי הוא יפרסם את ההחלטה שלו? לא, אין לי מושג. אגב, העיתוי של ההחלטה שלך ושל בנט לצאת לעצמאות דווקא עכשיו הוא איזושהי הבנה גם שלכם שסוף עידן נתניהו קרב באופן כזה או אחר? ההערכה שלי שזו תהיה הקדנציה האחרונה של ראש הממשלה, מכיוון גם שהוא כבר לא צעיר, וכן, יש חקירות, אנחנו לא יודעים מה יקרה. לא, אנחנו לא יודעים מה יקרה עם החקירות. אני כל הזמן אומרת שאני מקווה מאוד שזה יסגרו את התיקים שלו ונוכל לחזור ולתפקד כרגיל ולא נצטרך להידרש לכל מיני שאלות כאלה ואחרות. אז אם את שואלת אותי, אני מקווה שהתיקים ייסגרו ושראש הממשלה יסיים את הקדנציה שלו, אבל באמת אין לדעת, ואנחנו בהחלט רוצים להיות שותפים משמעותיים, גם בממשלה הזאת. והימין החדש מביא איתו איזושהי בשורה חדשה בכל מה שנוגע לישיבה עם ראש ממשלה שנמצא תחת החלטה להגיש נגדו כתב אישום ככל שתהיה החלטה כזאת? אני לא שיניתי את דעתי כשעברתי מפלגה, דעתי הייתה ונשארה. שבוודאי עד להחלטה הסופית של היועץ המשפטי לממשלה, זאת אומרת אחרי שימוע, לא צריך לעשות שום דבר. אם חס וחלילה אחרי שימוע היועץ המשפטי לממשלה יחליט להגיש כתב אישום, אז נשב, נראה, נלמד את הנתונים ונחליט מה לעשות. כי מה? כי תלוי מבחינתך מה יהיו האישומים? זאת אומרת, עצם הגשת כתב אישום היא לא עילה מספיקה להחליף ראש ממשלה? צריך לציין שהחוק, לפי החוק, ראש הממשלה יכול להישאר עד פסק דין חלוט. הרציונל אומר שההחלטה של אדם אחד, היועץ המשפטי לממשלה, לא תביא להפלת ממשלה, אלא תעבור סוג של ביקורת שיפוטית, שזה המשפט עצמו. לכן אני אומרת, בוא נמתין, נחכה ונראה, נקווה שלא נגיע לסיטואציה הזאת. כן. אני רוצה להספיק לשאול אותך עוד, כי הפעמון כבר מצלצל. מה עם שאלות המשרד המשפטי? זהו, מינית, אני חושבת שהחותם הכי משמעותי אולי שהתבט באמת בקדנציה שלך כשרת משפטים היה מינוי של 6 שופטי עליון מתוך 15, זה הרבה מאוד שופטים עם
תפיסת עולם מסוימת שמרנים, ואחת הפעמים שזה בא לידי ביטוי בצורה הייתה הכי מובהקת, הייתה דווקא הפסיקה של השופטים מינץ ושטיין על אישה שבגדה בבעלה ולכן נושלה בעצם מהחלק בבית המשותף של בני הזוג. זה הילד שפיללת לו? זה הצגה מאוד מעוותת של הסיטואציה. מי שזה באמת מעניין אותו, אני ממצא לו לקרוא את פסק הדין. זה לא, הפסיקה הייתה לא בגלל הבגידה הספציפית. בגדול, מה שבית המשפט אמר זה בית הדין לא חרג מסמכותו, ולכן אין עילת התאהבות עבורנו. דרך אגב, יש פסיקה דומה בבית המשפט המחוזי לפני כמה שנים של השופט שוחט, רק הפוכה. לא ראיתי שזה יצא או כסור שערה. אני חושבת שהפרסומים בתקשורת עיוותו ככה קצת את המהות המשפטית. משפטית, מי שקורא את פסק הדין, בוודאי יכול להסכים איתו. יכול גם לא, אבל בוודאי יכול גם כן. ובכל זאת, בתמונה הגדולה, מכיוון שאין לנו זמן עכשיו להיכנס לפרטים, כשהולכים על דמוקרטיה של הרוב ולא על דמוקרטיה ליברלית, אז בדרך כן עלולות להירמס זכויות אדם, גם זכויות של מיעוטים, אבל גם זכויות של נשים, וכן יש מי שראו את זה בפסיקה שאני מדברת אליה, זה יכול לבוא לידי ביטוי בעוד דברים. זה עובר אותך בסדר? אני סומכת על בית המשפט העליון, גם על הכנסת, שלא ירמסו זכויות מיעוט ולא ירמסו זכויות נשים. אני חושבת שבקדנציה האחרונה שלי כשרת משפטים, לדוגמה, זכויות נשים רק קודמו. אני מיניתי לראשונה שופטות בנות העדה האתיופית, שופטת חרדית, שופטת אקדית, ערבית ראשונה לבתי דין שרעים. נלחמתי ועודני נלחמת בפוליגמיה בחברה הבדואית, כך שאני, כמו שאני רואה בקדנציה שלי, בהחלט קודמו זכויות נשים, ואני גם בוודאי סומכת על בית המשפט העליון שישמור על זכויות אדם ועל זכויות נשים וגם על הכנסת. נאלץ לשים כאן נקודה, למרות שיש עוד הרבה שאלות על הדף. שרת המשפטים איילת שקד, הימין החדש, תודה. תודה רבה.